בימים האחרונים דיברתי עם כל ראשי מפלגות הקואליציה. אמרתי להם שבעת הזאת אסור להפיל את הממשלה. חייבים לגלות אחריות. אני שמח שהמאמצים הללו נשאו פרי. יש לנו עוד שנה שלמה עד הבחירות. זה היה בלי ספק היום של ראש הממשלה נתניהו. אחרי שסירב נחרצות לדרישת יושב ראש הבית היהודי בנט לקבל לידיו את תיק הביטחון, אף הודיע לו על כך בשידור חי בטלוויזיה, שמע היום נתניהו עם כל מדינת ישראל את הודעת הפרסה של יושב ראש הבית היהודי. אני אומר כאן לראש הממשלה, אנחנו מסירים ברגע זה את כל דרישותינו הפוליטיות, ונתייצב לסייע לך במשימה אדירה זו שישראל תחזור לנצח. עדיף שראש הממשלה ינצח אותי בקרב פוליטי מאשר שאני ינצח את מדינת ישראל. בנט עשה את הצעד הנכון מבחינתו. לו פירק את ממשלת הימין, היה עלול לשלם על כך מחיר יקר מאוד מבחינה אלקטורלית. גם שרת המשפטים, איילת שקד, תמכה ביושב ראש מפלגתה. ייתכן שההחלטה שקיבלנו תפגע בנו ברמה האישית. בחרנו לנהוג באחריות לאומית. אין לנו את הלוקסוס לשקול שיקולים אישיים. היד שלנו חשובה מכדי להוריד אותה מההגה. מפלגת הבית היהודי תמשיך להיות המצפן הלאומי של הממשלה הזאת. מי שלא ידע אם הוא שמח או עצוב על התפנית שהתרחשה במפלגת הבית היהודי, הוא יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן. הקשבתי היום לשרים נפתלי בנט ואיילת שקד. וגם כאן אין שום קשר לא לאחריות ולא לביטחון. זה פשוט תופעה ידועה מזמן. מה שנקרא להידבק לכיסא. את החתירה לניצחון החליפה התפטרותו המבישה של שר הביטחון. מתנה אדירה לחמאס שתהווה לעד עוד קין. אבל אנחנו שליחי ציבור, אנחנו לא נברח מאחריות. שר הביטחון לשעבר ליברמן אמנם מעוניין שהממשלה תתפרק בהקדם ותלך לבחירות, אבל בינתיים הוא נאלץ להסתפק ביום הקשה שעבר על יריביו. במפלגת הבית היהודי. אני לא זקוק לפקחים מימין כביכול. אני לא צריך שישמרו עליי. אני שומר. אני שומר על המדינה שלנו.